מה זה מדד המחירים לצרכן ולמה זה חשוב למשכנתא שלכם? מדד המחירים לצרכן מתעדכן אחת לחודש ומייצג בעצם את השינוי ביוקר המחיה. עלייה של המדד מראה על עלייה ביוקר המחיה ולהפך. בואו ניתן דוגמה. אם לפני 10 שנים היינו נכנסים לסופר, היינו קונים עגלה שלמה באמצעות השטר הזה. היום בקושי שקית אפילו במכולת. איך זה קשור למשכנתא שלכם? בדוגמה שאנחנו מציגים כאן, משכנתא צמודת מדד נלקחה באוקטובר 23 על סך 340,000 שקל. עד היום הם שילמו למעלה מ-26,000 שקלים בגין המשכנתא. אם נראה את יתרת החוב שלהם היום, היא עומדת על 352,000 שקל. כלומר, למרות שהם שילמו 26,000 שקלים, הם חייבים אפילו יותר ב-12,000 שקל ממה שהם לקחו. אז האם זה אומר שאנחנו צריכים לוותר לגמרי על מסלולים צמודי מדד? לא בהכרח. כמו בתבלינים באוכל, זה הכל עניין של מינונים. אז אם יש לכם משכנתא עם מסלולים צמודי מדד, דברו איתי ונבדוק אותה ביחד.